מאז שאני זוכר את עצמי, תמיד רציתי להיות טייס. זה החלום הכי גדול שלי. בזמני הפנוי אני לומד טיסה בסימולטורים. יום אחד, תוך כדי גלישה באינטרנט, נתקלתי בקבוצה שנקראת ישראספוטינג. לא היה לי מושג מה זה. מסתבר שזו קבוצה שמתמקדת בצילום מטוסים. התלהבתי מזה שיש עוד אנשים שאוהבים את תחום התעופה כמוני. אז יצרתי קשר עם מייסד הקבוצה מיכאל זלצר, והוא הזמין אותי לפגישת ספוטינג של הקבוצה בנתב"ג. אלושן, אלושן 96. אלושן 96. אנחנו ניסע לתמך אחרי הטרמינל, נלך לצלם כמה אמרות מהתמך. היום נראה את המטוסים שבאים מרוסיה, שבאים, האמת, כל הקבועים, מגרמניה צריך להגיע גם מטוס. מגניב. נקווה שישלחו לפה את האיירבוס הגדול או את הבואינג הגדול שלהם. אנחנו עכשיו קודם כל נראה את כל החבר'ה מהקבוצה שבאו היום. אנחנו עכשיו נוסעים עם הרכב לתמך המערבי, שזה המקום התצפית הכי טוב לספוטרים, שהוא בתוך נתב"ג עצמו. לפני כמה שנים האזור הזה, איפה שיש את השער הסגור, פעם היה אפשר להיכנס פה. זה בעצם התמך המערבי, היה אפשר להיכנס לכאן ומאחורי הגדר לצלם. סגרו בעצם את האזור הזה כי עכשיו נפתח במסלול 08 והמסלול מאוד קרוב לגדר. אז בגלל זה סגרו את האזור הזה לספוטרים או לכל מי שרוצה להגיע ולצלם. וואו, סמונה, כמה אנשים הגיעו, תראה כמה רכבים, יפה. אחלה, יפה, באמת פגישה עשינו פה, תראה איזה יופי. תסתכל. זהו, אנחנו הגענו עכשיו לנקודה, עכשיו אנחנו נצא ונצטרף לחבר'ה. אייר קנדה יוצא? זה האוקראיני בא. כן, הוא בא מהר. איך שראיתי אותם, הבנתי שחברה אין להם. לא כל כך הבנתי ממה הם מתרגשים שם. אני רואה חבורה שאנשים מתלהבים ממטוס שנוחת ומצלמים בלי הפסקה. אז לקחתי את מיכאל לצד בשביל להבין מה הולך שם. מיכאל, כן. אז מה זה בעצם ספוטינג? ספוטינג זה בעצם תחביב שהוא בעצם צילום מטוסים. בעצם חבר'ה שפשוט, אתה יודע, מטורפים על הנושא הצילום של המטוסים, שאוהבים מטוסים, יודעים את כל החברות, מכירים את כל, את כל השמות של המטוסים, של כל הדגמים שלהם. זה בעצם, זה כל התחביב, שהם פשוט אוהבים את התעופה. מה כל כך מרגש בלצלם מטוסים נוחתים, הם אומרים? תשמע, לראות את העוצמה של הדבר הזה, של הכלי הזה, שהוא מתנתק מהאדמה ושהוא נוחת, ופשוט פשוט להבין את הטמפרטורות שהוא פועל בהם, אז זה מה שמדהים בזה. זה פשוט, זה מה שהיופי בנושא הזה. לראות את הכלי הגדול הזה. תראה, הנה בדיוק עכשיו נחת אל על קרגו, תסתכל. וואי, איזה מטוס גדול. תראה איזה גדול, זה בואינג. בואינג 747. תראה איך הוא עצר. 292, out of the Kilo Span, C4.4. מה זה בעצם המכשיר הזה? המכשיר הזה בעצם סקאנר, שנותן לנו אופציה לשמוע את המטוסים שמגיעים, שמדברים עם המגדל פיקוח. אתה עולה על התדר שלהם כאילו? כן, יש תדרים שאנחנו יכולים להקשיב לתדרים של נתב"ג. זה חוקי הדבר הזה? זה שאלה אתה שואל, באמת. זה תמחק מעריכה, זה לא חוקי. אבל זה חוקי ברגע שיש לך כאילו רישיון של כתב, אם אני לא טועה, של שדרן או כתב, או מה שזה לא יהיה. אבל בכל אופן, לפי דעתי, כל עוד אתה לא מפריע לשידור עצמו של המגדל בין המטוסים, אז לא נראה לי שזה אמור לעבוד בעיה. טוב, אני חייב להודות שיש בזה משהו יפה ומרשים, אבל אני עדיין לא מצליח להבין את הסריטה הזו. איזה אדיר זה, תפסת אותו? אז בסוף היום בדרך הביתה עצרנו בטרמינל לשתות קפה, ואז שאלתי את מיכאל. יכול להיות בעצם שאתה ניסית להיות טייס ולא התקבלת ואתה בא ממקום של תסכול ובגלל זה אתה אוהב את זה? לא, ממש לא. אני מגיל קטן אוהב את התעופה בעצם. גם להסתכל, במיוחד עכשיו בשנים האחרונות לצלם את המטוסים. טייס לא רציתי להיות, אולי בעתיד אני ארצה להיות, אולי לא יודע. נכון לעכשיו זה עסק מאוד יקר ללמוד אותו. כן, אבל אתה יודע, הכל פתוח, אין גבולות, השמיים הם הגבול.
איזה יום, איזה יום. היי ג'ניה, מה המצב? קורה. בסדר. מאוד תודה לך היום. בסדר, צילמנו קצת. איך אצלך, איך מישל? היום היה זה, ממש. מה קרה, היא לא הייתה שקטה היום? לא, היא ממש לא שקטה, אבל יש לה כל היום דוחה. הדבר הראשון שמיכאל עושה, איך שהוא מגיע הביתה, הוא הולך למחשב להעלות סרטונים לקבוצה. מה את אומרת? שנייה רגע, אני חייב פה להעלות כמה סרטונים, לעבור על התמונות. שנייה, הייתם בצילומים היום. טוב, תזדרז, תזדרז, כי אני צריכה אותך גם עם מישל וגם אני צריכה שתעזור לי בבית. מיכאל, רגע. שנייה. נו, עכשיו אבל, מיכאל. הנה, רגע, תני רק נראה את הסרטון הזה ואני בא. שנייה. די, נו, זה לא הכי חשוב עכשיו, מישל הכי חשובה עכשיו, וכלים, והכל. רגע, שנייה, שנייה. הכל חשוב, שנייה. רק אני אראה מה, מה זה המטוס הזה פה. תודה שאני שיהיה אותה באמת. בסדר, הנה, אני שוטף, שוטף. מה קרה? מה הלחץ? לא קרה כלום. אני הולכת להכין את האוכל למישל. טוב, בסדר. תזכור שיש ידה בבית ולא ספוטים. מיכאל עובד בחברה שסוללת כבישים בתור חשב כמויות. בשנה האחרונה התחביב שלו תופס יותר ויותר מקום בחייו. ולאחרונה הוא מוכר חומרים מצולמים לכתבות בטלוויזיה, ואפילו לחברת אלעל. אז ג'ניה, את יודעת בעצם מה זה ספוטינג? בקטנה. לא משהו מיוחד. ולפני שהתחתנתם, ידעת שלמיכאל יש את הסריטה הזאת? סריטה? לא, לא, מה פתאום, זה רק צילום מטוסים. צלק קטנה כזאת. קטנה מאוד. קטנה, כן. לא, אז לפני שהתחתנו זה היה ממש בחיתולים שלו. רק אחרי שהתחתנו זה, אתה יודע, זה נוצר. כל דבר שמתחתנים נוצר אחר כך. את חושבת שבאיזשהו שלב מסוים הספוטינג בא על חשבון הבית? כן. ובהתחלה הייתי ממש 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 עצבנית. ולא רציתי את כל זה בכלל, כי זה ממש הפריע לי, ואמרתי שזה גוזל לו את כל הזמן, וזה גוזל אותו ממני. בשבועות האחרונים ביליתי הרבה זמן עם מיכאל. הלכנו לצלם את מטוסים. האמת, שהתחלתי לאהוב את זה. איזה יום. כן? ג'ן, תפתחי לי. איפה היית? הייתי בצילומים עם פז. למה כל היום לא ענית לי לטלפון? כי הוא היה על שקט, שלא יתפס במצלמה. למה, עכשיו אתם ביחד? כן. אתה לא נכנס הביתה. מה זה לא נכנס הביתה? אתה לא? מה זה השטויות האלה? איזה בולש, באמת, נו מה? זהו, אני הולכת למישל. טוב. כן. וואי, איזה כיף היה היום, אה? איזה צילומים עשינו. נקנה לה איזה בגד, משהו יפה למישל. ואתה יודע מה, אולי נקנה לה איזה עוד משהו, איזה... אתה יודע מה, יש לי חבר בקניון, אולי יעשה לי איזה תמונה עם מטוס כזה יפה, ניתן לה מתנה. זה יכול להיות מגניב. נכון? תגיד, יש מצב שאתה מכין לי תמונה כזאת של מטוס עם חריטה כזה, שיהפוך כזה רשום לבת שלי ולאשתי. כן, מתנה אני רוצה להביא להם. כן, אתה יכול לעשות את זה במסגרת עץ כזאת יפה. כאילו שבאים? כן, אחי, טוב, יאללה. עוד חצי שעה אני אצלך, ביי. אתה סומך עליו? איזה מטוס הוא ישים? בטח, ייקח איזו תמונה יפה, יש לו בחנות שם במבחר של מטוסים. עשי משהו יפה כזה, תביא לה ככה מתנה או משהו. יפה כזה. בטח, זהו, עכשיו אני אכנס הביתה בטוח. כן. קטני משהו, נבחר משהו עכשיו, ונלך על זה. למה אם נבוא בלי כלום, לא תכניס אותנו. צריך לקנות משהו לילדה. וואלה, בוא ניקח פה איזשהו בגד או משהו. כן? כן. ג'ני, את אוהב. בטח טוב, בוא ניכנס פה, נבחר משהו, בוא. כן, איזה סימנה יפה. נכון, תראה איזה חמוד זה. יאללה, מה הולכים? יאללה, נראה לי נלך על זה, לא? כן, זה הכי יפה. בוא ניקח את זה, סימנה כזאת יפה. בוא. יאללה. כולה פיקוח. יאללה, בוא. היי. הנה, הבאתי לך מתנה, הלכנו עם פז ביחד, וקנינו מתנה, לך ולמישל. זה יופי. שיהיה לנו. מה קנית פה בית שנם? מתנה קטנה למישל. אה, חמוד אותה. עת השתחררתי, הרופאים המליצו לי ביקור חודשי בנמל התעופה.
זה באמת עושה לי טוב לראות מטוס גדול ממריא דרך דמעה שקופה. טוב, אז עכשיו שאני ספוטר באופן רשמי, אני בטוח שזה לא יספיק. עוד כמה חודשים אני אתגייס לצה"ל. גם אם אני לא אתקבל לקורס טייס, אני לא מתכוון לוותר על החלום. אבל מה שבטוח, חבר לתחביב כבר יש. לעצמי אני אומר בדרך, גם מזה עוד נצטרך להיגמל. עצמי עונה לי בהגיענו, אז נתחיל כל יום להתעמל. טרמינל שתם אליו, טרמינל בלמיה. הדלתות מנחשות אותי ונפתחות לי מעצמן. אני נכנס לאט עם הרבה טקס בישבן, וכל האינטרקונטיננטליה מדגדגת לי כאן וכאן וכאן. לוקח את עצמי לשירותים להירגע, גונב איזו הצצונת בראי, רואה שם משוגע.